היית גדול. משהו, משהו. רבותיי, סלחו לי רגע. אתה דפוק. טוב, יש לי גגת. לא מאמינה. יו. יש לנו מלא על מה לדבר, ואני... יש לי כל כך הרבה להגיד לך כל הזמן הזה שהייתי שם, רציתי רק להגיד לך סליחה, וכמה שיצאתי קקה. תבואי איתי לצהריים היום? ביחד? כן. אני לא מבינה. Talking to me, now I'm gone, now I'm gone.